יסוד ראשון בחינוך, מסר. הדבר הראשון שצריך להיות בחינוך, כשאתה מחנך, אתה אבא. בתור אבא, צריך שיהיה לך דבר ראשון, מסר, מסר לילדים שלך. הרי אתה, כשאתה אבא, או אתה מורה בכיתה, אתה מחנך של הכיתה, יש לך מסר? כל אבא צריך שיהיה לו איזשהו מסר. למשל, אבא אומר לילדים שלו, אני רוצה לראות אתכם בשמונה במיטה, עם הבגדים של מחר מוכנים כבר, ליד המיטה, נטילת ידיים ליד המיטה. מחר, שבע, אני לא רוצה לראות משחקים, כולם קמים בזמן. מסר! מחנך בכיתה, צריך לבוא עם מסר. כל מחנך יש לו את המסר שלו, אבל תבוא עם מסר, זה הבסיס. תגיד משהו. מה למשל, ניתן דוגמה, מחנך בכיתה יכול להגיד לתלמידים שלו, אני לא מתחיל שיעור אם אני לא רואה כיתה נקייה ומסודרת. אין כזה דבר שאני אבוא אראה מהפכה ואני מתחיל למסור שיעור. אין כזה דבר. הכל צריך להיות מסודר. תלמיד שהחולצה שלו מחוץ למכנסיים, ישלח מחוץ לכיתה, יחזור מסודר ואז נקבל אותו. אצלו א' ב' זה סדר וניקיון. מסר. שלב ראשון בחינוך, תבוא עם מסר. זה שלב ראשון. שלב שני. חינוך, כדי שזה יהיה חינוך רציני, זה חייב להיות משולב עם חום ואהבה. כל מסר שאתה מעביר אותו בצורה תקיפה, בצורה שתלטנית מפחידה, לא יישאר לאורך ימים ושנות חיים. אין סיכוי. אבא שיתפוס את הבן שלו ויגיד לו לפני התפילה, תקשיב טוב, אתה לא זז מהכיסא עד סוף התפילה. העיניים שלך, שים לב, העיניים שלך בתוך הסידור. דירבלק. תיזהר אם אני רואה אותך מוציא את העיניים. תיזהר אבל. זה חינוך זה? נכון, הוא העביר מסר. הוא העביר מסר שהוא רוצה שהוא יהיה מרוכז בתפילה. אבל המסר היה תקיף. מפחיד, מאיים. אדוני, אתה תראה את הילד הזה גיל 10-11 פורק עול, יורד מהדרך. למה? נכון שאתה עברת מסר, אבל כדי שמסר יתקבל על הלב צריך שהוא יעבור עם חום ואהבה. זה שתי יסודות שכולם מכירים אותם, נכון? לא חידשתי לכם כלום. אבל מפה אני רוצה להגיע איתכם ליסוד השלישי, שהוא יותר חשוב משתי היסודות הראשונים, והוא לא כל כך ידוע. קוראים ליסוד הזה חוויה. חוויה. איזה חוויה, איזה אווירה יש בבית. יש מסר, יש חום ואהבה, ויש חוויה. יש הרבה אנשים שהם אלופים בלתת מסר. יש קצת פחות אנשים שהם אלופים בלתת חום ואהבה, אבל מעטים מאוד האנשים שמדגישים את החוויה. את היופי, את החוויה שביהדות. איזה...